הקורס הראשון של Go Bulls למעשה הוא מיועד לאנשים שלא בדיוק מכירים מה זה מניות ולא מכירים איפה הבורסה בארצות הברית נמצאת ובמה היא מתעסקת ומה זה הכלים האלה שנקראים מניות ומה זה אופציות ומה זה תעודות סל ומה זה לקנות מניה ולמה בעצם מניה בכלל נמצאת למסחר. Okay? הוא מיועד לחלק לאנשים שמתחילים את דרכם, מגוששים את הדרך מה שנקרא, רוצים לראות ולהבין מי נגד מי. עכשיו האינפורמציה, אני מתחילה לבנות אותה בצורה כזאת, איזה מניות בכלל לסחור, איזה מניות להסתכל עליהם, איזה מניות לא להסתכל עליהם, אני נותנת את הכלים הבסיסיים, איך אני בעצם בוחרת מניות. עכשיו, דבר ראשון שאני מסתכלת עליו על מניה, לפני שאני מתחילה לסחור בה, אני בודקת אם למניה הזאת יש אופציות, אוקיי? עכשיו, המסך הזה נראה מאוד מבהיל, אז אני בעצם, מה שאני עושה, אני מתחילה במסכים הרגילים, שאנשים בעצם לא כל כך מכירים אותם. אני הולכת ליאו, שזה אתר מוביל, אני הולכת לקטע של הפייננס, ואז כל האנשים קצת מוטרדים מהעניין שכתוב הכל באנגלית. אוקיי, אז לפני 10 שנים אני הגעתי לכאן, תאמינו לי רמת האנגלית שלי הייתה רמת של אנגלית של תיכון, לא יותר מזה, כאילו לא כזה מסובך. הקטע הוא מה שצריך לדעת, שגם אמריקאים שבאים וקוראים את הפייננס יאו, הם בעצם כל המילים בשבילם הם מילים מקצועיות חדשות, שגם הם לא כל כך מכירים אותם. לקח לי בעצם משהו כמו חודשיים לקרוא מאמרים, ובעצם לשים לב שכל הזמן הם חוזרים על אותו דבר. אותם מילים חוזרות על עצמן, אוקיי? אז אנחנו מתחילים בקורס שלנו בקטע של להכיר את העיר שלנו. כמו לקנות בית, ללכת לקנות בית בעיר הגדולה, אנחנו בוחרים איזה עיר מתאימה לנו מבחינת מגורים, מבחינת משפחה, מבחינת רפיוטיישן, מהסוג הזה. אחרי זה אני באה ואני אומרת בואו נראה את השכונה. השכונה מצידי זה החברה, ומקודם עבדנו במצגת של האופציות על SLV שזה התעודת סל, ואז אני נכנסת ואני אומרת לכולם הנה זה התעודת סל, וכשזה הצבע בצבע אדום אז השוק יורד, וכשהצבע הוא בצבע ירוק אז השוק עולה. בכלל אני ניסיתי לעשות שכל הלימוד של המניות יהיה בצורה מובנית מאוד פשוטה, זאת אומרת הרכבתי מצגות בצורה של צבעים, איך אתה מסתכל, מתי אתה יודע שמניה עולה, מתי אתה יודע שמניה יורדת, ולמה בכלל לקנות מניה. אז למשל הדבר הראשון שאני מסתכלת שאני רוצה לקנות מניה, שמישהו בא ואומר לי נאוה תשמעי יש כאן מניה ספציפית שהיא מאוד מעניינת, אני הולכת ופותחת את יאו ישר ואני מסתכלת אם יש את המילה הזאת options. אם יש את המילה options אני אומרת אוקיי, אני מתחילה להסתכל על המניה. אם אין את המילה הזאת אני ישר סוגרת את החשבון ואני בכלל לא מתכוונת לקנות את המניה הזאת, לא בודקת אותה בכלל. עכשיו למה הסיפור הזה? כי אני יודעת שאם יש לי אופציות, זאת אומרת יש לי חוזה, והחוזה יכול להגיד יש שני סוגים של חוזים שהם על המניות. אחד, שאם אני קונה אופציות על המניה, זאת אומרת אני אוכל לקנות לי הגנה. זה כמו שאני הולכת וקונה עכשיו דירה, והדירה הזאת למשל לקחתי עליה משכנתה. אתם בטח מסכימים איתי שחברת המשכנתאות בחיים לא תיתן לכם משכנתה אם לא תעשו ביטוח על הדירה הזאת, נכון? אז אותו דבר המניה, אני קונה מניה ואני רוצה לדעת שאני יכולה לעשות עליה ביטוח, אוקיי? כי למשל אם הייתי קונה לא יודעת מה 100,000 מניות זה $300,000, בטח הייתי מצליחה, בטח הייתי צריכה, זה כמו לקנות איזה דירת חדר אני לא יודעת מה איפה, אין לי מושג, בלוס אנג'לס, אוקיי? אני לא מדברת על ישראל, כי ישראל המחירים הפכו להיות מטורפים, אין לי מושג. עכשיו דבר שני שאני מסתכלת עליו, אני מסתכלת על נפח המסחר. עכשיו כל המילים שכתובות כאן הן לא משתנות, הן כל הזמן נשארות אותו דבר. אז יופי, ראיתם את זה פעם אחת, לא הבנתם, פעם שנייה לא הבנתם, פעם שלישית, מה נעשה? כל אחד יכול להבין את אותם מילים, נכון? אז אני מסתכלת שנפח המסחר הוא יותר מ1,000,000 מניות.
עכשיו סוג אופציות שני שאני מאוד חשוב לי לדעת שיש אותם כאשר אני קונה מניה, כי אני בעצם מבחינתי מניה זה בית, אוקיי? שום דבר אחר חוץ מבית. בבית אם אני קונה אותו להשקעה אני רוצה להשכיר אותו, נכון? אז אני מסתכלת כאן ואני רוצה לדעת שיש לי אופציות, ואם יש לי אופציות אני יודעת שאם אני קונה את המניה הזאת עכשיו $30 אני רוצה להשכיר אותה, בסדר? ואז אני הולכת ביאו למשל ואני הולכת לאופציות ואני אומרת יופי אני יכולה להשכיר את הבית הזה, ואני הופכת את המסך רגע למסך שיהיה לי יותר נעים להסתכל עליו, ואני אומרת שאני את הבית הזה רוצה להחזיק אותו למשל לשנה שלמה. עכשיו סתם אני נותנת לכם דוגמה, ואני לא רוצה בשום פנים ואופן להתחיל לשחק עם המניה. למה? כי זה מה שהחלטתי, נכון לדוגמה הספציפית הזאת, אוקיי? ואז אני אומרת לעצמי אוקיי, קנית המניה הזאת $30, נכון? את רוצה להרוויח 10% על המניה הזאת בשנה, ואת לא רוצה לפתוח את החשבון בשום פנים ואופן, לא רוצה. למה? כי אני עכשיו נוסעת להודו לשנה, בגלל שאני לא יודעת מה, יש לי התחייבות עוד שנה, לא רוצה לעשות שום דבר אחר. אז אני באה ואני אומרת לך אוקיי, את רוצה לקנות מניה, לעשות השקעה ולהרוויח עליה 10%? בבקשה, הנה, תזכירי את המניה הזאת, תתחייבי למכור אותה עוד שנה שלמה $30, עכשיו אני נותנת לך $3.15, הנה תסתכלו אני אדגיש את זה, בבקשה, $30, הנה $3.15, את מקבלת עכשיו, קנית 1,000 מניות, שילמת $30,000, נכון? 30 כפול 1,000, $30,000, אני נותנת לך עכשיו שכר דירה של 3,150, כי $3.15 כפול 1,000 מניות, $3,150, שזה בערך קצת יותר מ10%. אם שווה, אתם עושים את העסקה, אם לא שווה, לא עושים את העסקה. עכשיו, איך אני יודעת שכן העסקה הזאת תתבצע? איך אני יודעת את זה? מפני שאני מכירה את העסקה שיש לי, נכון? הנה תראו, ינואר 2013. אני יודעת שהנכס הזה הוא נזיל, עשיתי את הבדיקות שלי, נכון? עשיתי את הבדיקות שלי, אני יודעת כמה המניה הזאת נסחרת, אני מכירה אותה דרך סוחרים אחרים, אני מכירה אותה דרך המסחר שלי, ואני יודעת שאין, זה מה שאני רוצה לעשות, זה מה שאני רוצה להרוויח ולא מוכנה לשחק יותר. עכשיו, המטרה של הקורס של הניהול השקעות, להגיע לרמה כזאת שאתם יודעים לבחור את המניה, שאתם יודעים מתי לקנות אותה על פי ניתוח טכני פונדמנטלי וניתוח של אופציות, אתם יודעים לעשות עסקאות ספציפיות שיתאימו לכל מיני סוגים של סוחרים. יש כאלה שאוהבים לסחור פעם בחודש, יש כאלה שאוהבים לסחור פעם בשנה, ויש כאלה שאוהבים לסחור פעם בשבוע. יש כל מיני סוגים, למשל אם הייתי רוצה לעשות את זה לשבוע, הייתי מקבלת 42 סנט, אוקיי? אוטומטי. אם הייתי רוצה לסחור ל3 שבועות, הייתי מקבלת על אותה עסקה 74 סנט, אתם רואים? אם הייתי רוצה לסחור לחודש, הייתי מקבלת $1.20, וככל שאני מתקדמת עם הזמן, אני מקבלת יותר כסף. איך אני אדע לאיזה תקופה אני רוצה לעשות את זה? זה תלוי בתוכניות שלי, כמה אני רוצה להיות עסוקה. עכשיו, זו דוגמה מאוד מאוד פשוטה, אוקיי? אני יכולה לייצר מצב שאני קונה מניה ואני עם רמת סיכון מאוד נמוכה, כאילו בחלק, אני מדברת על החלק של הביטוח, לא החלק של ההשכרה. למשל, אני החלטתי שה-SLV, שהכסף, הוא בטוח יגיע למחיר של, לא יודעת מה, $40, אוקיי? אבל אני יודעת שלוקח זמן עד שזה יקרה. בינתיים אני טיפוס של בן אדם שלא מסוגל לסבול תהפוכות בשוק. זאת אומרת לא יכולה לראות את השוק עולה יורד, לא יכולה לראות אדום. מה אני יכולה לעשות לאנשים שהם פסימיסטים מטבעם, שאין להם מה שנקרא טיפה של אמונה, או פשוט אנשים פסימיסטים, וזה קורה וזה בסדר. מה שהם יכולים לעשות זה לקנות ביטוח על המניה, שאומר כזה דבר,
אני קונה ביטוח על המניה ב$30. זאת אומרת, אם המניה הזאת תרד מתחת ל$30, אני אמכור אותה ולא משנה מה. אז אני קונה את המניה ב$30, משלם פרמיה של ביטוח $3.20, כבר יצא ששילמתי $33.20. עכשיו מי יעשה כזה דבר? רק מי שחושב ובטוח בעצמו שהמניה תעלה לפחות מעל $33, נכון? כי מה ההשקעה שלי בעסקה הזאת? זה 30 ועוד 3 נניח זה $33, אוקיי? עכשיו, מה זה אומר שקניתי ביטוח ב$30? זה אומר כזה דבר. אם חס וחלילה הבורסה תיסגר, תתפוצץ, תיעלם, whatever, אוקיי? אני מקסימום יכולה להפסיד $3, אוקיי? אם אני קונה את המניה כרגיל ויושבת עליה ומחכה, תיאורטית יש לי סיכוי להפסיד $30. זאת אומרת, יש לכם כאן מצב שאתם רואים שהבורסה מאפשרת לכם לשמור על עצמכם מצרות. היא אומרת לכם, אם אתם לא רוצים לשמור על עצמכם, תקנו מניה, תשאירו אותה, תסכנו $30. אם אתם רוצים לשמור על עצמכם מפני צרות, תקנו ביטוח, תשלמו על המניה $33, אבל אתם תהיו בסיכון של $3 בלבד. נכון? מה תעדיפו להיות? $3 סיכון או $30 סיכון? אני מאמינה שהייתם מעדיפים להיות $3 סיכון. אז יש כאן מין מאזניים כאלה שצריך לחשוב עליהם, אוקיי? לא כל האנשים קונים ביטוח, אבל גם כל ביטוח שאנחנו קונים אפשר לעשות ממנו כסף. זה הכל שאלה של ללמוד איך לעשות את זה. זה נראה אולי קצת מסובך, זה נראה הרבה חומר למי שמתחיל, אבל יש כאן את הסיפור, את הסיכון וסיכוי, סיכון וסיכוי, אוקיי? אז עוד פעם אני אחזור, בניהול השקעות מתאים למתחילים, מתאים למתקדמים שלא מבינים באופציות, שלא מכירים את האופציות ורוצים להבין איך הם מגנים על ההשקעות שלהם, איך הם מייצרים כסף על ההשקעות שלהם, בלי למכור את המניות או אם למכור את המניות, אוקיי? יש כל מיני אלטרנטיבות. מתאים למי שרוצה ללמוד את הדרך של ניתוח השקעות בעזרת ניתוח טכני פשוט, בעזרת ניתוח אופציות פשוט, לדעת מי האופטימיים, מי הפסימיים, לפי יחסי הכוחות, יחסי המסחר, וזה כלים שאתם מקבלים אותם בחינם. אתם לומדים לבחור את המניות הספציפיות, וכמו כן בימי רביעי אתם יכולים גם כן להשתתף בפגישות השוטפות שלנו, שבעצם מלמדות איך עושים את העסקאות בפועל. גם בימי רביעי אנחנו קונים מניות, מוכרים, זאת אומרת כל אחד עושה את זה בחשבון האישי שלו ולפי ראות עיניו. מה שאני עושה הוא לא בהכרח מתאים לכלל הסוחרים, ואני מציעה לא להעתיק אותי, ואני מציעה לכל אחד לעשות את העסקאות שלו. החשבונות שלי הם שקופים, אתם רואים בדיוק מה עשיתי ומה לא עשיתי, ואני אומרת לכולם מתי, כי אני מאמינה ככל שאני אשתף יותר, אני ארוויח יותר. ככה אני בכלל בחיים ובטריידינג בפרט, ואני למדתי במהלך השנים שהמגע עם כולכם מפרה אותי בצורה לא נורמלית וגורם לי להצליח. אז כל אחד יודע מה הרמה שלו, וכל אחד צריך להיות כן עם עצמו, ובעצם לחשוב איפה כדאי לו להיות ומאיפה כדאי לו להתחיל. אני מלמדת מכיתה א' עד אוניברסיטה. אתם צריכים להחליט איפה יותר נוח לכם. Okay? אז זה הקורס של הניהול השקעות. בואו נראה איזה שאלות יש לכם לגבי הקורס הזה. תנו לי לקרוא. כן, הקורס של ניהול השקעות מתנהל אונליין. הוא גם כן שעתיים פעם בשבוע, שעתיים פעם בשבוע שהם ספציפיים לקורס, ושעתיים שאני מציעה לכולם להשתתף בקבוצה של ימי רביעי, שהיא כוללת את כל חברי GoBulls. יש הרבה יותר מללמוד אסטרטגיה, חשוב ללמוד מניסיון.
אנשים רוצים ללמוד אסטרטגיות, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, תאמינו לי שבסופו של דבר אתם משתמשים אולי ב4, אולי ב3 אסטרטגיות, ואתם עושים את מה שאתם צריכים לעשות על פי הניתוח שלכם ועל פי הניסיון שלכם. מה עוד כתוב כאן? עוד פעם, לגבי המחיר אתם צריכים לדבר עם מי שהייתם איתו בקשר, אין לי מושג בדיוק על המחיר, אוקיי? מה עוד? אוקיי, הכל ברור. אז שיהיה לכם מסכים ירוקים בלבד, גם כשהשוק יורד אפשר להרוויח, הכל בסדר. להתראות.